בוקר טוב לכם, שלום. מה שלומך? בסדר גמור, תודה רבה. מה הולך להיות? דיון מדיני ביטחוני, קבינט מדיני ביטחוני. שיהיה לכם יום טוב. יום ארוך ומפרך עבר על שר האוצר יאיר לפיד במשרד ראש הממשלה, כשעל הפרק הסוגיה האחרונה, כמו תמיד, טרם הגשת התקציב לאישור הממשלה, הקיצוץ בתקציב הביטחון. ברור לכולם שיהיה קיצוץ גם בתקציב הביטחון. אנחנו חיים בתוך עמנו, ולכן יהיה קיצוץ גם במערכת הביטחון, אבל השאלה אם כל הקיצוץ יהיה עכשיו או לאורך מספר שנים. אנחנו לא רוצים לפגוע בביטחון מדינת ישראל, בכושר שלנו לשמור על הגבולות, וגם לא לפגוע בתעשיות הצבאיות. אנחנו לא רוצים לפגוע באלפי העובדים שיפוטרו כתוצאה מקיצוץ דרסטי מדי. אף אחד לא חשב שהמלחמה הזאת תהיה קלה. עוד לפני גיבוש התוכנית הכלכלית באוצר החליטו שרי האוצר והביטחון כי את ההחלטות הם יקבלו במשותף. רמז לכך שהיחסים האחורים בין צמד השרים הקודם, שטייניץ וברק, לא יאפיינו את הדינמיקה ביניהם. אתם לא נותנים לי לסגור את החלון, אפשר? תודה. שיהיה לכם יום טוב. אחרי הפגישה המשולשת כונס, וגם זה באופן חריג, הקבינט המדיני-ביטחוני. שר הביטחון סימן לשרים באופן ברור, לא רק אני אשא באחריות. כולכם צריכים לדעת שהיקף הקיצוץ שמבקש האוצר, 4 מיליארד שקלים, הוא לא רק מספר. תמיד היינו מאוימים ותמיד נהיה מאוימים, ולכן צריך לדעת שהדיון היום שקורה בשעה זו הוא דיון לא כלכלי אלא ערכי. והגיע הזמן שמערכת הביטחון תיכנס מתחת לאלונקה של כל הציבור הישראלי ותשתתף בנטל הלא פשוט שכל הציבור נושא היום. השר בנט נתן היום רוח גבית לשר לפיד בוועדת הכספים של הכנסת, רגע לפני שחזר כדי לתמוך בעמדתו בתוך ישיבת הקבינט. אבל הוא לא היחידי. מסתבר שבנקודת הזמן הזו ובניגוד לעבר, קשה למצוא פוליטיקאים שסבורים שקיצוץ בביטחון הוא בלתי אפשרי. זה הזמן הנכון לעשות את רי הארגון התקציבי, ולא רק התקציבי, במערכת הביטחון ובצהל בפרט. עוד לפני ישיבת הממשלה מחר, יצטרך ראש הממשלה להכריע בין שתי הגישות. האחת של שר הביטחון שטוען בפשטות, אני מוכן לקיצוץ, אך לא בהיקף שמבקש שר האוצר. האחרון מסביר בפשטות גם הוא, שמה שלא יבוא ממערכת הביטחון, יבוא מהאזרח. קובעי המדיניות, אלה שנבחרו על ידינו, לא רוצים להתעמת מול הצבא, לא רוצים ללמוד את הנושא ופוחדים, להתעמת בנושאים המקצועיים, כי אז יגידו להם מי אתם שתגידו מה הצבא צריך לעשות. וגם אם הפעם יהיה קיצוץ שתחליט עליו הממשלה, אני אערב לך שבמהלך השנה יוסיפו לתקציב הביטחון, כמו שמוסיפים כל שנה. ואם מגדילים את הפריזמה, זהו בעצם שורש הבעיה. האם גם הפעם יתווספו כספים למערכת הביטחון דרך ועדת הכספים מחוץ לספר התקציב? ואיך מגדילים את השקיפות של הוצאות הביטחון אם לא בפני הציבור, אז בפני ועדות המשנה החסויות בכנסת. השקיפות לא קיימת בכל הנוגע לתקציב הביטחון. במקרה הטוב מעכבים סעיף כזה או אחר יותר סביב גחמות פוליטיות, יותר מאשר סיבות ענייניות. אין לנו כלים באמת לרדת לכל או לעלות ברזולוציות בתקציב. הוויכוח הרחב יותר יחכה, כרגיל, אבל מחר בשעה 10 בבוקר יחל הפרק השני של הוויכוח הנוכחי.